אתה צריך לקחת את האנשים האלה, הם לא יודעים מי אתה, הם לא יודעים לאן אתה לוקח אותם. שהאנשים עצמם מבינים שכשאני עולה על כלי הרכב, אני יוצא מכאן, זאת אומרת, אני אחיה. התחושה היא שהנה עברנו חודש שלם של מסע רגלי ארוך ומפרך. הדבר הראשון שאתה רוצה זה בעצם לצאת משם ולהגיע לחלום שאתה חולם עליו, שזה להגיע לירושלים. וכן, זה סוג של מושיעים, מחלצים. הסיפור הזה כמעט ולא סופר, לא רק בגלל שעומדים מאחוריו אנשי המוסד והקומנדו הימי, גם בגלל שמדובר ביהדות אתיופיה. חלקם עד היום מתקשה לפתוח את הפצעים. זו הייתה יציאת המצרים שלהם, פיסת היסטוריה נשכחת. זה מפקד האונייה, דרך אגב. זה מפקד האונייה. היום לפני 25 שנים על המוסד הוטל להציל את יהודי אתיופיה להביאם לישראל. כדי לעבוד באזור הזה, אתה צריך סיפור כיסוי. כי בלי סיפור כיסוי אחרי שבוע יגדו לך, מה אתה עושה פה? תייר? מה יש פה לראות? יונתן מרים לי טלפון, אומר לי, תשמע, אני צריך אותך למבצע מיוחד. הפעם זה משהו בלי להרוג. משהו אנושי, משהו מיוחד. אומר לי, אני מדבר איתך ואני מתרגש. ואז הוא אומר לי, אני רוצה להקים כפר נופש בסודן. מסע חשאי של אלפי קילומטרים מאתיופיה לסודן, חומקים מסיורים של הצבא, משודדים, מתמודדים עם רעב, צמא ומחלות. שם, באחד החופים, הקימו אנשי המוסד כפר נופש. לכאן מדי לילה הגיעו מסעיות עם עולים, מכאן חילצה אותם השייטת בסירות גומי, לאונייה של חיל הים שהמתינה בלב ים והפליגה עמם, ארצה. הכפר נופש בעצם מהר מאוד התחיל להיות כפר נופש מבוקש על ידי צוללים אירופאים, וביום המדריכים וכל הצוות תפקדו ככפר נופש רגיל לגמרי, ובלילה מדי שבוע היו מתקיימים מבצעים כשהשייטת מביאה את הסירות, והחבר'ה לוקחים ומייצרים את המפגש הזה. אלה הן התמונות היחידות שמתעדות את רגעי המבצע, מבצע משה. אנשי השייטת מובילים את העולים בסירות, אוניית חיל הים בת גלים הממתינה בלב ים. לא דיברו מילה, הם כולם כוונו אלינו לסירות, מלאים סירות מילדים בבני יומם ועד מבוגרים זקנים. נכנסנו איתם ישר לים, ים גלי יש שם, אף מילה, אף הגה לא יצא שם. זו הייתה עלייה מאוד מאוד קשה, זו שואה קטנה להרבה אנשים. ועד היום יש הרבה משפחות שקשה להם לספר את הסיפור שלהם, משפחות שלמות שאיבדו את המשפחה שלהם. וזה, כן, זה טראומה, ועד היום קשה להם לספר על זה, ואם הם מספרים על זה, זה מולווה בהרבה אמוציות והרבה בכי, וקשה להיזכר בזה. אחד האחראים על הברחת העולים מגבול אתיופיה-סודן לחוף, היה איש המוסד דוד בן עוזיאל. זה היה הקטע הכי מסוכן, ככה הייתי מגדיר את זה, מכיוון שאפשר לתפוס אותנו. נמצאנו קרוב מאוד למחנה הפליטים, והיה צריך לגמור את החלק הזה מהר מאוד. לתוך טייפ קטן שנשא עמו, הוא מקליט רגעים ותחושות שנחשפים עכשיו לראשונה. היום, 12 בנובמבר, אנחנו בשלב הביצוע. 11 סירות נמצאות בדרך אל האונייה, עמוסות באחים. הסירות הגיעו לכניסה לאונייה, הים סוער, מעבירים כל אחד על הידיים ושלא יטבעו. יש כאן מהומה לא קטנה. ההתרגשות בין האנשים כאן שלנו היא עצומה. היו כאלה שאמרו שהמראה הזכיר להם סיפורים של הוריהם שהגיעו כמעפילים ארצה, והם עמדו על סף של בכי כאשר ראו את האחים נכנסים לתוך האונייה בתנאים שהם נכנסו.
בסוף השבוע האחרון הם נפגשו, אנשי מוסד, השייטת ונציגי הקהילה האתיופית, עמותת היות, חיים באמהרית, שבאו להגיד תודה. עמותת היות מסייעת בתהליך ההשתלבות של עולי אתיופיה ובניהם בחברה הישראלית. מבצע משה הוא לא רק היסטוריה פרטית של הקהילה האתיופית, זהו פרק מההיסטוריה של עם ישראל.